בתוך גוף של מבוגר, זועקות שמחה בלומה באור הדלוח של החדר במועדון העיני. אוטובוס תקוע מפלח את דלילת הקולות, תערובת רסיסי חיים זדוקים, קול אומר חייבים לצאת, אחרת אתה גמור, אתה ישן, אחרי זה יושב, ואחרי זה ישן. אני הייתי שנתיים ככה אתה מדמם את עצמך מחוץ לפסים האנשים הרגילים. אני יוצא ב8, חוזר ב9, לפחות תגיד לעצמך עשית, אחרת תשתגע. רחל אומרת שלא קוראים לשרה, ודוממת ויקטור מגחך שותה את התה עם הלימון, מרגיש את החום של הזכוכית, יודע היכן לא כדאי לגעת. בחושך הגדול שנמצא בחוץ כאן, אני כזה, אני כלום לעומת פוסע מחוץ למועדון העיני. רואה ולא רואה בזגוגית עיניי, השתקפות עיני ילד בן 4 שקפוא בתוך גוף של מבוגר.